5. אחר הצהריים אספנו אמנון דרור ואני צור ידיעות ברמה. אחת היחידות השעות כעת קרוב לגבול, קלטה בקשר פקודה היסטרית על הפיקוד הסורי, וזו לשונה לאחר תרגום. מי שיעז לסוג, לברוח או להסגיר עצמו בשבי, ירה בו במקום. צעקה היסטרית זו שחזרה מספר פעמים, היא חצי פקודה חצי איום, ובאה ללמדנו על מצבו של הצבא הסורי היום. ברשות הצבא הסורי נתקלו בימים האחרונים מסכות גז, בעיקר אצל הטנקיסטים. נראה כי מסכת הגז היא חלק מהציוד התקני של הרוסים לצוות טנק. כמו כן נמצאו בשטח טנקים אמפיביים ללמדנו על מחשבות סליחה שלא מומשו. אתמול נשבע סגן אלוף בחיל האוויר הסורי, טייס הליקופטר אשר הופל מעל שטחנו ונפצע. מורה בדרכת רב סרן השייך ליחידת החינוך הסורית נפל גם כן לידינו. המורה, לבוש בקפידה להבדיל מהחיילים הסורים, גויס כמה ימים לפני המלחמה, ותפקידו היה בעיקר הסברה לחיילים. ופרט תיקנתי אצל כוחותינו, בקו החזית ברמה הופיע היום בחור צעיר, לבוש אזרחית, ובידו תיק נסיעות של חברת תעופה אזרחית. בהתייצפו ביחידתו בקו החזית, סיפר כי נחת בלוד לפני 3 שעות, והנה הוא כאן מוכן לקרב. על כך אפשר לומר...